טוב חברים, אנחנו ממשיכים בסדרה על הרוע, למה יש רוע בעולם, עם פרופסור ישראל קנול, כתמיד מאוד שמחים לראות אותך. ופעם קודמת אנחנו דיברנו על בראשית א', בריאת העולם, התפיסה הכהנית, מי יצר את הרוע. אז אם אנחנו מתקדמים בעלילה כפי שהיא מסופרת לנו בתנ"ך, אנחנו מגיעים לסיפור הכי מפורסם כנראה על הרוע, לסיפור גן עדן. מה התפיסה שאנחנו רואים שם? אז באמת, בתורה, כפי שהיא מונחת לפנינו, יש שני סיפורי בריאה. סיפור אחד זה בראשית א', וסיפור בריאה שני, ששונה בפרטים חשובים, סיפור שבמרכזו עניין גן העדן, בראשית ב' ג'. הם שונים בזה שסדר הבריאה שונה, בסיפור הראשון האישה נבראת, הגבר והאישה נבראים כאחד ביום האחרון, בסיפור בית ג' קודם נברא הגבר, אחר כך האישה מצלעו, בהמשך. אז יש הבדלים חשובים בין שני הסיפורים. אני רוצה לטעון שגם בשאלה הזאת, שאלת מקור הרוע, יש מחלוקת מאוד חשובה ומעניינת בין שני סיפורי הבריאה. כפי שראינו בפעם שעברה, בראשית א', המסורת הכהנית, טוענת, לפי הבנתנו, שכל מה שעשה אלוהים, והיה אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. זה פסוק הסיכום של פרק א'. כל מה שאלוהים עשה טוב מאוד. אבל מאיפה בא הרוע? אז אמרנו שככל הנראה הרוע לפי התפיסה הזאת הוא קדום, והוא מתגלה בשלוש ישויות קדמוניות של רוע. תוהו ובוהו, שזה המדבר, חושך והתהום. ואלו לפי התפיסה הכהנית לא נוצרו על ידי האל. הם היו שם מאז ומקדם כמו האל עצמו. זאת אומרת, יש כאן איזו תפיסה דואליסטית בגבול מסוים, הם לא ישויות אלוהיות שפועלות, אבל הם ישויות שקיומן איננו נובע מן האל. דיברנו גם על הטקס של יום הכיפורים, שהוא הטקס הכהני החשוב ביותר, ושבו פתאום צפה לנו הדמות המעניינת של עזאזל, לפי הכתיב העתיק, עזאזל, שמייצג את הישויות הקדמוניות של הרוע. הוא שוכן במדבר, ואליו נשלח השעיר עם כל החטאים והרוע. אז זו התפיסה הכהנית. כשאנחנו מתחילים לקרוא את הסיפור של בראשית ב' וג', סיפור גן העדן, אנחנו נמצאים במקום אחר לגמרי. הסיפור הזה, סיפור הבריאה השני, לא מתייחס בכלל לים, כאילו ים, תהום, כל הישות הזאת הנגטיבית, נהדרת ממנו לגמרי. הוא גם לא מדבר, מסתכל על השמיים, מאורות, אור וחושך, אין אצלו. ובמקום התהום עם המים המלוכים והמסוכנים, שכפי שאמרנו זה הקרוב בן הדוד של תיאמת, אלת התנינה המפחידה, אלת המים המלוכים מהאוקיינוס במיתוס הבבלי, שהאל הבורא מרדוק צריך להילחם בה, להרוג אותה, ומתוך גופה הוא בורא את העולם. כאן באופן מאוד מפתיע ומעניין, הפסוקים אומרים, אני קורא מבראשית ב', פסוק ה' וו', וכל שיח השדה טרם יהיה בארץ, וכל עשב השדה טרם יצמח, כי לא המטיר השם אלוהים אל הארץ, ואדם עין לעבוד את האדמה. כלומר, יש איזה מצב ראשוני לפני בריאת האדם, שבו לא גדלים שיחים. אבל היית חושב שזה מדבר? לא, אומר הכתוב, ועד יעלה מן הארץ וישקע את כל פני האדמה.
יש איזה נחל, עדו, זה, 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 נחל שפורץ מהאדמה, מקור מים מתוקים שמשקה את האדמה. כלומר, אין מדבר. גם בשלב הראשון אין מדבר. זאת אומרת, לפי בראשית בית ג' סיפור גן העדן, אין ישויות קדמוניות של רוע. אנחנו רואים את זה באופן חד משמעי. אין ישויות של רוע. מי הדמות שמייצגת את הרוע, את החטא, המשדלת לחטא בסיפור הזה? מי הדמות הזאת? זה הנחש. הנחש. אבל מה אומרים על הנחש? אומרים על הנחש, והנחש היה ערום מכל חיית השדה אשר עשה השם אלוהים. כלומר, לפי בראשית בית ג' סיפור גן העדן, החיה הזאת שהיא נציגת הרוע והחטא ומושכת את האדם וחווה אל החטא, היא אחת מן החיות שיצר השם. זאת אומרת, אין לך ברירה אלא לחשוב שהמקור של הרע הוא לא קדמון, אלא הרע הוא יצירתו של האל, הבורא. אז כמובן נשאלת השאלה, אם האל הבורא יצר את הרע, למה הוא עשה את זה? ולמה הוא נותן לרע מקום בעולם? סמל אחר של הרוע זה עץ הדעת טוב ורע, שגם אותו האל נוטע בגן. אז אין לנו מנוס אלא לבוא ולומר, האל בורא את הרע ורוצה לתת לו מקום על פני האדמה. למה הוא עושה את זה? אם הוא אל טוב, למה הוא נותן נציגות לרע על פני האדמה? זו שאלה. זו השאלה שאנחנו צריכים לשאול. עכשיו, לפי האסכולה של המקורות, שמחלקת את התורה למקורות, אז הסיפור השני, סיפור של בראשית בית ג', הוא יצירה של מקור שאנחנו קוראים לו ג'יי. כאילו, זה האות הראשונה של השם המפורש, השם הוויה. כי בניגוד למקור הכהני בראשית א', שהשתמש רק באלוהים, פה בסיפור של בית ג' אנחנו רואים אדוני אלוהים, גם את השם המפורש. כלומר, הוא חושב שהשם המפורש ידוע כבר בתקופה הזאת. לכן אנחנו קוראים לו מקור ג'יי. אז מקור ג'יי חולק על המקור הכהני, שמסמנים אותו באות פי, ואומר, לא, הרע איננו קדמון, האל יצר את הרוע. טוב, למה הוא יצר את הרוע? האם לרוע יש איזה תפקיד בעולם? זו שאלת השאלות לגבי סיפור בראשית בית ג' סיפור גן העדן. זו השאלה המרכזית, ואנחנו נצטרך להתמודד איתה. עכשיו, אני חושב ורוצה להציע שהמפתח לבירור השאלה הזאת היא הבנת המושג עץ הדעת טוב ורע. כן? יש פה איזה עץ שהאל נוטע אותו בגן, מזהיר את האדם לא לאכול ממנו, כן? כי ביום שתאכל אז תמות, וכאן נכנס לפעולה הנחש, המסית והמדיח. והוא פונה דווקא לאישה ואומר לה, לא, לא, לא מות תמותון, אל תדאגי, את יכולים לאכול מהעץ. למה אלוהים
הזהיר אתכם לא לאכול ממנו? כי יודע אלוהים, כי ביום אכולכם ממנו, ונפקחו עיניכם, והייתם כאלוהים יודעי טוב ורע. מה אומר המסית והמדיח? יש פה עניין של תחרות. האל מפחד מתחרות. הוא יודע שאם אתם תאכלו מפרי עץ הדעת טוב ורע, העיניים שלכם תפקחנה וייתם כאלוהים יודעי טוב ורע. כך אומר הנחש. האם הוא שקרן והוא אומר דברי שקר כדי לפתות אותם, למרוד בציווי האלוהי, להפר את מצוות האל ולאכול מן הפרי האסור? הסיום של הסיפור מראה שהנחש לא משקר, כי אלוהים אומר בסיום הסיפור, ויאמר השם אלוהים, פרק ג' פסוק כ' ב', הן האדם היה כאחד ממנו לדעת טוב ורע, האדם אכל מהפרי האסור, וכמו שהנחש אמר, עכשיו הוא נהיה כמונו, כמו הפמליה של מעלה, יודע טוב ורע, ואתה הפן נשלח ידו ואכל מעץ החיים וחי לעולם. אנחנו עכשיו באיזה חשש. כי היו שני דברים שהפרידו בין האנושי לאלוהי. אחד ידיעת טוב ורע ואחד שאלת הנצחיות. האדם בן תמותה סופי. והאלוהות נצחית. עכשיו ידיעת הטוב והרע, הוא רכש אותה, הוא כבר אחד, כאחד ממנו. מה נשאר? רק עניין הנצחיות ועל מוות מפריד בין האלוהי לבין האנושי. עכשיו יש גם עץ חיים שאני שתלתי בגן. האדם, אפילו לא אמרתי לו בדיוק איפה עץ החיים, והוא יכול באופן מקרי לשלוח ידו לעץ הזה ולאכול ממנו, ואז הוא יחיה לעולם ולא יישאר שום הבדל בין האלוהי לבין האנושי. זאת בעיה מאוד רצינית. מה צריך לעשות כדי למנוע את זה? וישלחהו אדוני אלוהים מגן עדן ויגרש את האדם וישכן מקדם לגן עדן את הכרובים ואת להט החרב המתאבכת. הגירוש מגן עדן מטרתו למנוע את סגירת הפער בין האלוהי לאנושי, פער שהתחיל להצטמצם ברגע שהאדם וחווה שמעו לעצת הנחש ואכלו מעץ הדעת והיו כאלוהים יודעי טוב ורע. זה מה שאומר לנו הסיפור. אז אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מה זה עץ הדעת טוב ורע? למה האכילה מהעץ הזה, כפי שאומר הנחש ואלוהים בעצמו מאשר בסוף הסיפור, היא הופכת את האוכלים מן הפרי, אדם וחווה, להיות כאלוהים יודעי טוב ורע? מה המשמעות של זה? טוב, אז איך אפשר לפתור שאלות מהסוג הזה? זו בעיה לא פשוטה. איך אנחנו מבררים משמעות של ביטוי? אנחנו מבינים כל מילה, כן? עץ, דעת, טוב, רע. המילים ברורות. זה לא שיש פה איזו מילה יחידאית, קשה, מסתורית שאנחנו לא מבינים אותה. אז זה לא הבעיה המילולית של ההבנה המילולית. ההבנה הקונספטואלית, זה העניין פה. מה המשמעות של צירוף המילים האלו? עץ הדעת טוב ורע. דעת טוב ורע.
אז בעצם יש לנו, הייתי אומר, בראש ובראשונה, שתי דרכים שיכולות להנחות אותנו. אחת היא הדרך של הקונטקסט, של ההקשר בסיפור, לראות האם אפשר מתוך ההקשר בסיפור לנסות להבין את המושג הזה, והדרך האחרת היא הופעות אחרות בתנ"ך. תיאורטית היה אפשר לבוא ולומר, בוא נראה אם יש לנו מיתוס בבלי, מצרי, כנעני, שמשתמש במושג דומה, ואז זה היה יכול להשליחו. אבל אין משהו דומה בתרבויות השכנות. אז אנחנו צריכים לפתור את הבעיה מתוך הספר הזה, מתוך התנ"ך, מתוך הסיפור בעצמו, ומתוך מופעים אחרים של הביטוי הזה, או ביטויים דומים במקומות אחרים בתנ"ך. אז נתחיל בסיפור עצמו. מה קרה? אחרי שהם אכלו מעץ הדעת טוב ורע. מה קרה להם? הם מתכסים. הם מתכסים ב... נכון, ותפקחנה עיני שניהם, פסוק ו, וידעו כי ירומים הם, ויתפרו עלי תאנה, ויעשו להם חגורות. כלומר, העיניים נפתחות, וזה חוזר למה שהנחש אמר, ונפקחו עיניכם, אבל מה הם רואים כשנפקחות העיניים? הם רואים את אברי המין שלהם שהם לא מכוסים. כלומר, בעצם אפשר לומר שמן ההקשר של הסיפורי ניתן לחשוב שעניין הדעת טוב ורע קשור במודעות מינית, בהבנה מינית, ואולי בכיוון הזה גם מוליך אותנו, כפי שכבר אמר אבן עזרא בפירושו לתורה, הפסוק בתחילת הפרק הבא, מיד אחרי סיום סיפור גן העדן, פרק ד' פסוק א', והאדם ידע את חווה אשתו ותר ותלד את קין. המקרא משתמש כאן וגם במקומות אחרים, בפועל ידע, י' עין, כפועל שמציין קיום יחסי מין. אז אולי ידיעת הטוב והרע פירושה מיניות. אבל האם אפשר להסתפק בזה? קצת בעייתי, כי אנחנו רגילים לחשוב על האל המקראי, שדווקא מה שמייחד אותו מהאלים האחרים במזרח הקדום, זה שאין לו בת זוג, והוא לא עסוק בפעילות מינית. אז מה זה, כן, אם נתרגם ידיעת טוב ורע כמיניות, ונגיד, איתם כאלוהים יודעי טוב ורע, אין האדם היה כאחד ממנו לדעת טוב ורע, זה האל אומר על עצמו שהוא מיני, זה קצת בעייתי. אמנם יש לנו סיפורים על מיניות של בני האלוהים בפרק ו' בספר בראשית, אבל אלוהים אומר, מכליל גם עצמו, הוא אומר, אין, האדם היה כאחד ממנו, מאיתנו, השם הוא בכלל יודע טוב ורע. אז העניין של המיניות הוא קצת בעייתי. אז אנחנו צריכים לטייל בתנ"ך. ולראות אם יש לנו ביטויים דומים. לפני שנכנסנו כאן להקליט את השיחה הזאת, אלכס, אתה שאלת אותי שאלה על מרד אבשלום. למה דוד לא מתבצר בירושלים?
והוא בורח לעבר הירדן. אז אני אתחבר לעניין הזה של מרד אבשלום והבריחה של דוד בהקשר שלנו עכשיו גם כן. אחרי שאבשלום נהרג על ידי יואב ואנשיו, ודוד שומע על כך, והוא מתכונן לחזור לירושלים, הוא פונה אל המארח שלו, המארח שלו בעבר הירדן, ברזילי הגלעדי, שערך אותו בנדיבות גדולה כל זמן של המרד. ודוד רוצה לגמול לו טובה על זה שהוא ערך אותו. והוא אומר לו, אבשלום, סליחה, ברזילי, בוא, תבוא איתי לירושלים. אני אפרנס אותך בירושלים, אתה תוכל ליהנות מכל המנעמים של העיר, של עיר הבירה. ברזילי הוא בן זקן מאוד, בן 80 שנה. בעידן המקראי להיות בן 80, זה באמת זקנה מופלגת שלא רבים זכו לה. אז ברזילי עונה ואומר, ואומר ברזילי למלך, שמואל בית פרק י"ט, כמה ימי שני חיי כאלה את המלך ירושלים? בן 80 שנה אנוכי היום, העדה בין טוב ורע, אם איתם עבדך את אשר אוכל ואת אשר אשתה, אם ישמע עוד בכל שרים ושרות, ולמה יהיה עבדך עוד למסע על המלך? כאילו הוא אומר, בגילי, אני כבר לא יכול ליהנות מתענוגות החיים. כן, האוכל המעודן, המוזיקה, אולי גם מיניות, כל הדברים האלה לא רלוונטיים לגביי בגילי. אז אין לי טעם. תודה רבה על ההזמנה. הבן שלי ילך איתך, אבל אני בעצמי זה כבר מאוחר מדי. אני כבר לא יכול ליהנות מכל הדברים האלה. אז פה יש איזה עניין חושני שיכול באמת לומר טוב ורע, זה אולי בכל זאת קשור למיניות וחושנות. אבל יש לנו פסוקים אחרים שלוקחים אותנו לכיוון לגמרי אחר. למשל, בספר דברים, בהתחלת ספר דברים, מספרים מחדש את סיפור חטא המרגלים והגזרה שנגזרה על בני ישראל בגלל התלונה שלהם על הארץ, לא להיכנס לארץ. והשם אומר, לא, לא, אתם לא תיכנסו, כל מי שהשתתף במחאה ובהפגנות הגדולות והרים שלטים והתלונן, כל אלה לא יבואו לארץ. חוץ, מי יבוא לארץ? ותפכם אשר אמרתם לבז יהיה, ובניכם אשר לא ידעו היום טוב ורע, המה יבואו שמה ולהם אתננה. דברים א' פרק למתת. כלומר, הילדים הקטנים, אנחנו רואים, לוקחים ילדים להפגנות. אז, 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 אז השאלה, אפשר להבין את זה אבל בכמה מובנים. כן. כי אני נגיד, אם אני קורא את הקריאה הפשוטה הזאת, ואתה אומר שלא ידעו בין טוב ורע. טוב ורע, אז יכול להיות שלא היה להם סקס. כן. אפשר להבין את זה גם ככה. נכון. אז אני חושב שהקריאה שלך היא נכונה, אבל הייתי אומר, שכל גם שיפוט. שיפוט מוסרי, שיפוט שכלי. כן, ילד שלוקחים אותו להפגנה, בסדר, אם הוא כבר קצת יותר מבוגר והוא מבין ולמה הולכים וכו' וכו', יש לו איזה אחריות.
אבל תינוק שמאמיסים אותו על הכתף ויוצאים איתו להפגנה, הוא לא מבין מה העניין הזה, הטף, התינוקות, שלא ידעו בין טוב ורע. הם היו בהפגנה, אבל אין להם שום הבנה ושום אחריות על זה. אז אי אפשר להניש אותם על משהו שהם לא הבינו. זאת אומרת, טוב, ידיעה טוב ורע, זה עניין שקשור באחריות, שיפוט, יכולת שיפוט מוסרית. כך גם משתמע מהסיפור של חלום שלמה בגבעון ומשפט שלמה המפורסם בין שתי אנשים הזונות שרבות על על התינוק. שלמה מומלך למלך. לא הבנים הגדולים, לא אבשלום שנהרג, ולא אדוניה בן חגית שהתנסה למלוך. בסופו של דבר, שלמה הוא זה שמוכתר למלך. הוא צעיר, בחור צעיר. והוא אומר, בגבעון, כשאלוהים נגלה עליו בחלום, שמואל, מלכים א', פרק ג', פסוק ז', ואתה השם אלוהי, אתה המלכת את עבדך תחת דוד אבי, ואנוכי נער קטון, לא אדע צאת ובוא, ונתת לעבדך לב שומע לשפוט את עמך, להבין בין טוב לרע. להבין בין טוב לרע זה יכולת שיפוט. שלמה מבקש, בבקשה אלוהים, אני נער קטון, תן לי את היכולת הזאת של השיפוט, של ההבנה בין טוב לרע. ובאמת אחרי זה מיד מסופר סיפור שתי אנשים הזונות והפתרון המבריק של שלמה. ואז וישמעו כל ישראל את המשפט אשר שפט המלך, ויראו מפני המלך כי ראו כי חוכמת אלוהים בקרבו לעשות משפט. כלומר, לדעת טוב ורע זה חוכמה אלוהית שלפסוק דין במקרים מסובכים. אותו דבר משתמע בסיפור, גם קשור לאבשלום, סיפור האישה חכמה מתקוע בשמואל ב' פסוקים י' ד' עד י' ז'. היא מספרת סיפור בדיוני, אבל מה הסיפור הבדיוני? שאח אחד רצח את האח השני, אין לה יותר ילדים, עכשיו רוצים להמית את הרוצח, כי הוא רוצח ודינו למות, אבל אם יקיימו את הדין הזה, אז לא יהיה לה יותר המשכיות ויורשים. בעיה משפטית מאוד סבוכה. והיא מביאה אותה אל דוד, והיא אומרת לו, כי כמלאך האלוהים כן אדוני המלך לשמוע הטוב והרע. כמלאך אלוהים, לשמוע הטוב והרע, לפסוק הלכה, להחליט בבעיות משפטיות מוסריות סבוכות, זה חוכמה אלוהית, כמלאך אלוהים. אז אני אומר, מכל הטיול הזה שעשינו, אנחנו בעצם מגיעים לאיזו תובנה שכנראה דעת טוב ורע זה מושג מורכב. יש לו פן מיני, את זה רואים בבירור מהקונטקסט, גם סיפור ברזילי הגלעדי יכול לרמז לזה. מצד שני, המקורות האחרים שראינו מספר דברים ומספר שמואל ומלכים יכולים ללמד אותנו שלדעת טוב ורע פירושו יכולת הבנה, שיפוט מוסרי, אחריות מוסרית. אז בואו נחזור לסיפור גן העדן עם כל המטען הזה. ומה אנחנו יכולים להבין? אדם וחווה, לפני שהם אכלו מהפרי, הם היו במצב ילדותי. היו כמו ילדים קטנים. רצים, מסתובבים, הגוף שלהם
ערום, אין להם שום בגד שמכסה את עברי המין. הם מרגישים עם זה מצוין, כן, אנחנו יכולים לחשוב על שפת הים, ילדים קטנים בגיל שנתיים, רצים בעירום, אין להם שום בעיה עם זה, לא מוטרדים. וגם, הצד השני של הילדותיות שלהם, ככל הנראה, זה היעדר יכולת לשיפוט מוסרי. כאשר בא הנחש ומפתה אותם למרוד במצווה האלוהית ולאכול מהפרי האסור, בעצם דרך המרד הזה הם עוברים תהליך של התבגרות. הם מורדים בסמכות האלוהית האבהית במובן מסוים, ומתוך המרד הזה הם מתבגרים והם רוכשים לעצמם מודעות מינית, בושה, יכולת שיפוט מוסרית, פשוט מתבגרים. זאת אומרת, בעצם אפשר לראות את זה כמשל, את כל סיפור גן העדן, כמשל לתהליך ההתבגרות האנושית, שמעבר ממצב ילדותי למצב בוגר שמלווה במרד של גיל ההתבגרות, ועונשים, סבל, ובסופו של דבר גירוש מגן העדן של הילדות. זה בעצם פשר אפשרי לסיפור גן העדן. אבל השאלה חוזרת למקומה. מה מקומו, עמדתו של האל הבורא בכל הסיפור הזה? אלכס, אני מניח שאתה קראת דוסטויבסקי. אני צודק? כמובן. מה? כמובן. כמובן. אז אני אומר, אם אני אשתמש בספר אולי הכי מפורסם של דוסטויבסקי, אז אנחנו יכולים להסתכל על סיפור גן העדן בכמה רמות. רמה אחת, אנחנו יכולים לקחת כותרת החטא ועונשו מדוסטויבסקי, ולומר, סיפור גן העדן זה החטא ועונשו. הם חטאו, לא צייתו להם. אבל מה החטא פה? זה שהם לא צייתו לדבר? אכלו מהפרי האסור. זה אי-ציות או החטא? אי-ציות, והם נענשים, כל המעורבים בחטא הזה נענשים, אדם בזעת אפיך תאכל לחם, האישה צער ההיריון והלידה וכיוצא בזה, והנחש בעצמו גם הוא מתקלל, אפר תאכל כל ימי חייך. אז זה דוסטויבסקי, חטא ועונשו. אבל אני אומר, ורוצה להציע, לסיפור יש רובד עמוק יותר, מעבר לרובד הזה, שגם הוא קיים. וברובד העמוק אנחנו יכולים לשאול על אלוהים. למה הוא יוצר את הנחש? למה הוא שותל בתוך גן העדן את עץ הדעת טוב ורע, מספר לאדם ומזהיר אותו לא לאכול, ומצד שני שם בסביבתו את הנחש שכידוע מסית ומדיח, והוא יסית וידיח אותו. האם באמת האל רוצה ברצון שלם ומלא שאדם וחווה יישארו לנצח במצב הילדותי של הילדים שמתרוצצים עירומים על שפת הים ואין להם הבנה מוסרית? או שאולי בצד הפנימי של האישיות האלוהית
האל, למרות החשש מהתחרות של האדם באלוהים, בכל זאת מעוניין שהאדם וחווה יצירי כפיו יתבגרו ויהפכו להיות יצורים תבוניים ובעלי הבנה ויכולת שיפוט מוסרית. זאת אומרת, מה שאני רוצה להציע, שבמובן העמוק, התהליך שאדם וחווה עוברים, דרך המרד והחטא, הוא תהליך שהתוצאה הסופית שלו היא חיובית. הם רוכשים מדרגה מעין אלוהית, יכולת מוסרית, להיות כאלוהים. והנחש הוא הקטליזטור, הוא הזרז של ההתפתחות הזאת, שהיעד הסופי שלה הוא יעד חיובי. זאת אומרת, אם אני אשתמש במטאפורות של התלמוד, של הספרות התלמודית, היצר הרע מתואר במקורות התלמודיים כשאור שבעיסה. כלומר, השאור, החמץ, השמרים שמציסים את העיסה. בלי העניין הזה של הנחש, המצב היה סטטי וכפו, ולנצח היה לנו זוג ילדים תמימים שמשוטטים בעירום בתוך הגן. שום התפתחות לא הייתה מתרחשת. הרע ונציג הרע הנחש הם השאור שבעיסה, שמטפיחים את העיסה ומביאים ליצירת כיכר הלחם, שזאת תוצאה חיובית. כלומר, מה שאני רוצה להציע, שהתפישה של סיפור גן העדן, ואנחנו נראה אותה גם במקומות אחרים, היא תפיסה שאומרת, כן, אלוהים יצר את הרע, אבל לרע יש תכלית בעולם, כי הרע, יצר הרע, הם חומרים שמזרזים תהליכים שבסופו של דבר מביאים להתקדמות האנושות. זה המסר שאני קולט מתוך הסיפור המורכב והמעניין של גן העדן. זה ברור, אני מאוד מודה לך, אבל יש לי כמה שאלות קטנות אולי. בבקשה. להעביר את העניין. א', אני רוצה להתחיל מתיאור האלוהים בסיפור הזה של גן עדן, ואני חושב שזה מאוד מחזיר אותנו לעולם הקדום, שהאלים סך הכל מתוארים כבני אדם, רק עם כל מיני כלים מגיים, כן, יכולות מגיות וחיי נצח. אז למעשה הסיפור הזה הוא סיפור קלאסי, כן, של עולם הקדום, שמספר לנו שההבדל בין אל לבין בן אנוש הוא למעשה קטן והוא בר השגה. כן, אנחנו מכירים כל מיני אגדות שמבטיחים לכל מיני גיבורים חיי נצח וכל מיני, כאילו להפוך לאלים, אפשר להגיד ככה. האם זה גם עוד דוגמה לטקסט טיפוסי של אותה תקופה, נגיד של מאה ה-13, 14, 18 לפני הספירה? אני חושב שהטקסט התחבר מאוחר יותר, סביב 700 לפני הספירה, אולי אני אפרש ואייר את זה בהזדמנות אחרת, מדוע אני קובע את התאריך הזה למקור ג'יי. אני חושב שהוא מכיר יצירות של המזרח הקדום, אבל אני חושב שהאל כאן הוא, יש לו מבחינה פסיכולוגית איזה חולשות אנושיות, הייתי אומר, כי הוא חושש מהתחרות ואומר, אין האדם היה כאחד ממנו, ואתה פן ישלח ידו ואכל מעץ החיים וחי לעולם. אבל עדיין
הפער הזה בין האלוהי ובין האנושי, לפי מקור ג'יי, הוא פער שלא נסגר. כלומר, שאלת על מוות, אני רוצה לטעון, ואני אעשה את זה בשיחה הבאה, שאלת על מוות היא שאלת מפתח בסיפורי בראשית ממקור ג'יי. ואני חושב שהיא תהיה באמת גם הקטליזטור של המעבר מסיפור האנושי הכללי לסיפור בחירת אברהם. אני ארצה לטעון שבסופו של דבר היא הדרמה הזאת של הניסיון האנושי לסגור את הפער, היא תהיה במרכז ובציר העלילה של מקור ג'יי, והיא לא תעזוב אותנו עד לסצנה האחרונה של התורה, והיא הסצנה של מות משה. שאלת האלוהיות והנצחיות של אדם מבחינת מקור ג'יי וספרות התורה בכלל, היא שאלה שהייתי אומר באופן עקרוני נשללת. התורה, מקור ג'יי בייחוד, והתורה בכללה, לא רוצה לחצות את הפער בין האלוהי ובין האנושי. במובן הזה, התורה, ודיברנו על זה לא מעט בסדרה על המשיחיות, נמצאת במתח עם חלקים אחרים של המקרא, שבהם הגבולות לא כל כך חדים ולא ברורים. בין אם זה בסיפורי הנביאים, אליהו שעולה בסערה השמיימה, בין אם זה בתיאור הדמות המלכותית משיחית שמאחלים לה חיי נצח. אבל התורה במובן הזה היא הרבה יותר חד משמעית, והיא רוצה בכל מחיר לשמר את הפער הזה שבין האלוהי לאנושי. ויש לי עוד שאלה, ואני רוצה לעסוק קצת בדמות של הנחש. אוקיי. אז כמובן אנחנו מכירים את הנחש גם מטקסט המקראי, אותו נחושתן, וגם במצרים אנחנו יודעים שהנחש היה לו תפקיד מרכזי. אבל אני מכיר סיפור מהמזרח הקדום, שגם אתה בזמנו שלחת לי אותו, על עבד המלך זמלירים נורסין, שכותב לו על נחש, שמתוכו דיבר האל עדד. זאת אומרת, ממש יש לי סיפור שהנחש מדבר מתוך, שאל מדבר מתוך נחש. האם יש לזה קשר לדעתך איזשהו לסיפור הזה? מי מדבר פה מגרונו של נחש? האם יכול להיות שזה גם אל מדבר? אם זה אותו אל ש... אני לא יודע, אותו אל, אל אחר, אני לא יודע. אבל יש לנו סיפור אחד כזה, כן? בעולם הקדום. ובכלל, קצת על למה דווקא דמות של נחש נבחרה פה לשחק תפקיד מרכזי. אז טוב, אז אני קצת... בכל זאת צריך להתייחס לרקע ההיסטורי לפי הבנתי של חיבור מקור ג'יי. אני חושב שחיבור ג'יי נכתב בירושלים סביב שנת 700 לפני הספירה, זאת אומרת סוף ימי חזקיהו, תחילת ימי מנשה. הסמל של הנחש בירושלים של ימי חזקיהו היה סמל חשוב ביותר. אנחנו מוצאים אותו בכל מיני הקשרים בירושלים, אומנותיים, והחשיבות של הסמל הזה נובעת מהקשר התרבותי והפוליטי העמוק שהיה בין חזקיהו לבין מצרים. מצרים הייתה בעלת הברית של חזקיהו, שהוא ציפה לקבל ממנה עזרה במרד שלו כנגד אשור אחרי מות סרגון, לפני מסע סנחריב. והסימבוליקה המצרית שבה נחש הקוברה
הוא הסמל של העוצמה של פרעה וכיוצא בזה, הייתה קיימת בירושלים באותה תקופה. אז חזקיהו מצד אחד עושה קשרים גדולים עם, עם התרבות המצרית. ישעיהו שמתנבא באותה תקופה, רואה בחזון, הייתי אומר, חזון ההסמכה שלו לנבואה, ישעיהו פרק ו', את האל כשהוא מוקף שרפים, נחשים שרפים, שבעלי שש כנפיים, והם אלו שצועקים קדוש, קדוש, קדוש. זאת אומרת, זה סמל מרכזי במחשבה הדתית של הנביא ישעיהו. מצד שני, חזקיהו, במהלך אחר, פועל לכיוון ההפוך, וכפי שנמסר לנו בספר מלכים, אחד הצעדים שהוא עושה ברפורמה הדתית שלו, הוא מחטט ושובר את סמל נחש הנחושת שהיה מיוחס למשה, ובני ישראל השתמשו בו כסמל פולחני. הוא מקיטט את נחש הנחושת וקרא לו נחושתן. אז יש כאן איזה דילמה בזמן חזקיהו ביחס לנחשים, ובסופו של דבר, מה שעושה חזקיהו, הוא דוחה את סמל הנחש, מחטט ושובר את נחש הנחושת, והסמל הדתי שהוא מכיר אותו, חזקיהו, ומוכיר אותו, הוא הקרובים במקדש בירושלים. והוא מתפלל בזמן מחלתו לאדוני צבאות יושב הקרובים. זה בעצם האזכור האחרון של קיום הארון והקרובים כמציאות קיימת בירושלים בתקופת המלוכה. אחרי זה הארון נעלם, אולי נגנז בימי מנשה. אז זאת אומרת, בעצם מה הצעד הדתי שחזקיהו עושה? תחיית הנחש וקבלת הקרובים. תסתכל על סיפור גן העדן. הנחש מוסר מגדולתו, האל מקלל אותו ואומר לו, אפר תאכל כל ימי חייך, ואת מי האל מציב בשער גן העדן? את הקרובים ואת להט החרב המתהפכת. זאת אומרת, הייתי אומר שהסיפור הזה נושא במידה מסוימת גם את חותם המחשבה הדתית והפוליטיקה הדתית של המלך חזקיהו. תחיית הנחש והעדפת הקרובים. פרופסור ישראל קנול, תודה רבה לך. בבקשה, להתראות. חברים, אני רק מבקש באמת, קחו 5 דקות מזמנכם, כנסו לפטריון, הפכו לפטריונים של הערוץ, בשביל שהתכנים כאלה ימשיכו להופיע, ואני מקווה שאתם נהנים מהם. תודה רבה לכם, תודה רבה עוד פעם לפרופסור קנול, היה היום פשוט מרתק. חן חן, להתראות. We'll be right back.